שלום, אנחנו נלמד עכשיו את פרק כ"ג בספר התניא. הפרק הזה עוסק בגדול בנושא של המצוות ולימוד התורה, לימוד התורה והמצוות, ונבאר יחד מה המשמעות של לימוד התורה, מה המשמעות של עשיית המצוות. אז אני אקרא איזשהו קטע ואחרי זה אני אבאר אותו. פרק כ"ג, פרק כ"ג בליקוטי מאמרים, עמוד 55 בספר התניא. פרק כ"ג: ואם כל הנ"ל יובן ובואר היטב בתוספת ביור מה שאמרו בזוהר דאורייתא וקודשא בריחו כול אחד, ובתיקונים פירושו דרמ"ח פיקודים אינון רמ"ח איברים דמלכא, לפי שהמצוות הן פנימיות רצון העליון וחפצו אמיתי המלובש בכל העולמות העליונים ותחתונים לאחיותם, כי כל חיותם ושפעם תלוי במעשה המצוות של התחתונים כנודע. זאת אומרת שיש לך גם כן מצד אחד לימוד תורה וגם מצוות, והמצוות משולים לרמ"ח פיקודים, רמ"ח איברים. יש הקבלה בין האיברים לבין המצוות. כל מצווה שופכת אור מאיר על אותו איבר שהיא קשורה אליו. ונמצא שמעשה המצוות וקיומם הוא לבוש הפנימי לפנימיות רצון העליון, שבמעשה זה נמשך אור וחיות רצון העליון להתלבש בעולמות. זאת אומרת, על ידי בעצם המצוות, ככה הקדוש ברוך הוא מלביש את האור בתוך העולמות, על ידי המצוות עצמם. ולכן נקראים איברי דמלכא, איברי המלך. דרך משל, כמו שאיברי גוף האדם הם לבוש לנפשו ובטלים לגמרי אליה מכל וכל, כי מיד שעולה ברצונו של אדם לפשוט ידו או רגלו, הן נשמעות לרצונו תכף ומיד, בלי שום ציווי ואמירה להם, ובלי שום שהייה כלל, אלא כרגע ממש, שעלה ברצונו. זאת אומרת, אותו דבר ככה, לגבי איבר, למשל אם תיקחו את היד שלי. היד שלי לא יכולה, נגיד, לעשות משהו שהוא לא ברצוני. זאת אומרת, אם אני רוצה לעשות משהו, היד ישר בטלה לרצון שלי. אין לי איזה מצב שהיא מתחילה להתווכח איתי, לא, אני רוצה ככה, אני רוצה ככה. אלא היד עושה בדיוק מה שאני רוצה. לכן היד בטלה לרצון שלי. אותו דבר ככה, הגוף הוא הבטל לנשמה. אוקיי. כך דרך משל החיות של מעשה המצוות וקיומם הוא בטל לגמרי לגבי רצון העליון. זאת אומרת, אותו דבר בהקבלה, כמו היד שעושה את המעשה והיא בטלה לנשמה, לגוף שלי, לרצון שלי, ככה המצוות בטלים לרצון העליון, בהקבלה. המלובש בו ונעשה לו ממש כגוף לנשמה. לכן כשבאדם עושה מצוות הוא בטל לרצון העליון בעצם. והוא קשור אליו, כי זה שהוא מבטל אליו, זה כבר יוצר פה איזשהו קשר. וכן הלבוש החיצון של נפש האלוקית שבאדם המקיים ועושה מצוות שהוא בכוח בחינת המעשה שלה, הוא מתלבש בחיות של מעשה המצוות ונעשה גם כן כגוף לנשמה, לרצון העליון. הוא בטל אליו לגמרי, ועל כן גם איברי גוף האדם המקיימים המצווה, שכוח הוא בחינת המעשה של נפש האלוקית המלובש בהם בשעת מעשה וקיום המצוות, הם נעשו מרכבה ממש לרצון העליון, כגון היד המחלקת צדקה, זנים, או עושה מצווה אחרת. זאת אומרת, ברגע שאני עושה את המצווה, שוב פעם חוזרים לאותו עניין, שאני הופך להיות מרכבה לרצון העליון. ורגליים המהלכות לדבר מצווה, וכן הפה ולשון שמדבר את דברי תורה, והמוח שמערער בדברי תורה, ובגדולת השם ברוך הוא. וזהו שאמרו רבנו זכרם לברכה, האבות הן המרכבה, שכל אבריהם כולם היו קדושים ומובדלים מענייני עולם הזה, ולא נעשו מרכבה רק לרצון העליון לבדו כל ימיהם. זאת אומרת, אותו דבר כך היה אברהם, יצחק ויעקב. הם היו כל הזמן בטלים לקדוש ברוך הוא. על ידי זה שהם היו בטלים לקדוש ברוך הוא ועושים את הרצון של הקדוש ברוך הוא ולא עוסקים בענייניהם כלל וכלל, הם היו בעצם כל הזמן מרכבה לאלוקות. הגוף שלהם וכל המהות שלהם הייתה מרכבה לקדוש ברוך הוא. אך המחשבה ויעור בדבר תורה שבמוח וכוח הדיבור בדבר תורה שבפה שהם לבושים ופנימיים של נפש אלוקית. וכל שכן נפש אלוקית עצמה מלובשת בהם, כולם מיוחדים ממש בייחוד גמור ברצון עליון ולא מרכבה לבד, כי רצון עליון הוא הדבר ההלכה עצמה שמערער מדבר בה, שכל הלכות הן פרטי המשכות פנימיות רצון העליון עצמו, שכך עלה ברצונו יתברך, שדבר זה מותר או כשר או פטור או זכאי או להפך, וכן כל צירופי אותיות תנ"ך הן המשכות רצונו וחומתו מיוחדות באין סוף ברוך הוא בתכלית הייחוד, שהוא יודע והוא המדע, וכל שכן זה שנאמר בדאורייתא וקודשא בריחו כול אחד. זאת אומרת, גם העניין של לימוד התורה זה התייחדות עם הרצון העליון. זאת אומרת, שאיתן ראובן כך ושמעון כך, אתה מתייחד עם המחשבה של הקדוש ברוך הוא בעצם. ולא איברים דמלכא לחוד כפיגודין או כפיגודין. ומאחר שרצון העליון הוא מיוחד באין סוף בתכלית הייחוד, ובגילוי לגמרי ולא בהסתר פנים כלל וכלל,
בנפש האלוקית ולבושיה הפנימיים, שהם מחשבתה ודיבורה באותה שעה, שאדם עוסק בדברי תורה, הרי גם הנפש ולבושיה אלו מיוחדים ממש באינסוף ברוך הוא. פה זו נקודה מאוד עמוקה, שכאשר אדם עוסק בדברי תורה, אז בעצם הוא מיוחד עם הנפש, זאת אומרת, הנפש שלו מתאחדת עם הקדוש ברוך הוא, זה ייחוד ממש, ולא רק זה מתאחד עם הקדוש ברוך הוא, אלא עם העצמות ומהות, זה עם העצמות ומהות של הקדוש ברוך הוא, בזה שאדם לומד תורה, שזה מאוד מאוד חשוב. אותה שעה בתכלית הייחוד בייחוד ודיבורו ומחשבתו של הקדוש ברוך הוא, במהותו ועצמותו, כי אין שום דבר נפרד כי אם בהסתר פנים כנראה. ולא עוד אלא שייחודם הוא ביתר שאת ויתר עוז מייחוד האור אינסוף ברוך הוא בעולמות עליונים, מאחר שרצון העליון הוא בגילוי ממש בנפש, בלבושיה העוסקים בתורה, שהרי הוא התורה עצמה. זאת אומרת, התורה זה הנפש של הקדוש ברוך הוא, זה המהות של הרצון שלו. הדבר הכי גבוה שנמצא בקדוש ברוך הוא זה התורה. אז זה שאתה לומד תורה, אתה מתאחד איתו בצורה הכי עמוקה שיכולה להיות. תלוי, גם בתורה עצמה יש רמות. ככל שאתה לומד יותר לעומק את התורה, יותר לעומק, והלימוד שלך יותר מעמיק, אתה מתאחד בעוד יותר רמות, יותר עמוקות. שזה בעצם, כן, הקדוש ברוך הוא עם ישראל, והתורה זה כול אחד. זאת אומרת, אתה מתאחד בעצם גם עם עצמך, עם הפנימיות האמיתית שלך. לבושיה עוסקים בתורה, שהרי הוא התורה עצמה, וכל העולמות העליונים מקבלים חיותם מאור וחירות הנמשך מהתורה, שהיא רצונו וחוכמתו יתברך. כי לכתיב כולם חוכמה עשית. אם כן, החוכמה שהיא התורה, למעלה מכולם, והיא רצונו יתברך, הנקרא סובב כל עלמין, שהיא בחינת מה שאינו יכול להתלבש בתוך עלמין, רק מחיה ומאיר למעלה בבחינת מקיף, והיא המתלבשת בנפש ולבושיה בבחינת גילוי ממש, שעוסקים בדברי תורה, ואף אגב דיהו לא חזה, מה זה לא חזה. ובזה יובן למה גדלה מאוד מעלת העסק בתורה, יותר מכל המצוות, ואפילו בתפילה, שייחוד עולמות עליונים. ומזה יוכל המשכיל להמשיך עליו יראה גדולה בעסקו בתורה, כשיתבונן איך שנפשו ולבושיה שבמוחו בפיו, הם מיוחדים ממש בתכלית הייחוד ברצון העליון, ואור אינסוף ברוך הוא ממש, מתגלה בהם, מכל, מה שכל העולמות העליונים ותחתונים כלא חשיב יקמה וכעין ואפס ממש, עד שאינו מתלבש בתוכם ממש, אלא סובב כל עלמין, מבחינת מקיף לאחריותם, עיקר חירותם. רק איזה הרע מתלבש בתוכם, מה שיכולים לסבול שלא יתבטאו במציאות לגמרי. זאת אומרת, מה שהוא אומר לך כאן, ספר התניא, האדמו"ר הזה כן אומר פה משהו מדהים. הוא אומר שדווקא פה בעולם הזה, אתה יכול לגרום לכך שהאור האלוקי יתלבש בך ממש. ולא רק זה, עצמות ומהות יתלבש בך. בעולמות עליונים זה רק גילויים. פה על ידי זה, בעולם הזה שאנחנו לומדים תורה, אתה מתאחד עם הקדוש ברוך הוא בייחוד כזה שלא קיים באף עולם. על ידי זה שאתה לומד כאן תורה. על ידי עשיית מצוות ולימוד תורה. זה ההתאחדות עם היש האלוקי ממש. וזה שנאמר, ויצוונו השם את כל החוקים האלה ליראה את השם, וגומר, ועל ידי יראה גדולה זה אמרו, אם אין חוכמה אין יראה, והתורה נקראת אצלה דרתא, כמו שנאמר במקום אחר, אלא דלאו כל מוחה סביל דה יראה כזו. אך גם מאן דלה סביל מוחו כלל, יראה זו לא מינה ולא מקצתה, מבחינת פחיתות דרך נפשו בשורשה, ממקורה ומדרגות תחתונים, ד10 ספירות דעשייה. אין יראה זו מעכבת בו למעשה, כמו שנאמר לקמן. זאת אומרת, שבעצם העניין של הקדוש ברוך הוא מאיר בעולמות באופן הדרגתי. זאת אומרת, כל בן אדם מאיר לו לפי הכלי שלו. אבל מי שלא יכול לסבול את ההערה הזאת, אז מאיר לו באופן יותר נמוך. לא, זה מתואם לכל אחד והדרגה שלו. ככל שבן אדם נמצא ביראה יותר גדולה, ככל שתהיה עם יראה יותר גדולה, ככה האור האלוקי ירד עליך יותר. יש איזה קשר בין ירידת האור האלוקי לבין היראה. דווקא היראה ולא אהבה. מעניין. זאת אומרת שהיראה היא זאת שגורמת לכך שהאור האלוקי יותר ירד. טוב, סיימנו פה את פרק כ"ג, את פרק התניא, ונשמח להעביר עוד פרקים.